שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם בסרטון המשך על חוויית ההשכרת רכב טסלה מודל 3 בישראל באלדן. אתמול פרסמנו סרטון שני, בשבוע שעבר סרטון רעיון עם מלכ"ל החברה, שים לכם קישורים בסוף, תוכלו לצפות בכולם. והיום אני רוצה לדבר איתכם בתור אחד ששוכר רכב, כלומר, בין אם אתם ישראלים שגרים בחול כמוני ובאים לארץ ורוצים לסחור טסלה דרך אלדן, בינתיים היא היחידה שמזכירה רכבי טסלה מודל 3, או אתם ישראלים שאין לכם רכב טסלה אבל אתם רוצים ליהנות לאיזה וויקנד, משהו כזה, אני אגיד לכם מה לעשות ומה לצפות. כמו שאתם רואים במפה, לטסלה יש 8 סופרצ'ארג'רים פרוסים מצפון לדרום, קריית שמונה, חיפה, תל אביב, באר שבע, מצפה רמון, באר שבע נפתח גם, כן, נכון, אלעד וכן הלאה, ויש להם עוד 7 בתכנון, אני מקווה שעד סוף השנה ייצאו גם 7 האלה, בסך הכל יהיו 15 סופרצ'ארג'רים, שזה פנטסטי, אבל צריך לפחות לדעתי 30, פי 2, הרבה יותר על כביש 90, לכל אורך הדרך עד אלעד, הרבה יותר במרכז הנגב, בתל אביב כמובן ייפתחו עוד 3, כי זה רוב האוכלוסייה הגרה שם וכל מיני, אבל זה בהחלט הצלחה. אז אני ביקרתי ב3 מהם, כמו שאתם רואים בראשון זה היה בקניון עזריאלי, 2 דברים בנושא הזה. קודם כל, אם לא היית שם אף פעם, כי אני לא הייתי שם אף פעם, קשה למצוא את זה, עשיתי כמה התברברויות עד שמצאתי את זה, זה לא מובן מאליו. אוקיי, כי הוא אומר לך שהגעת לסופרצ'ארג'ר שאתה עוד לא נכנסת לחניה, זה דבר אחד. דבר שני זה אתה צריך להיכנס לחניה, ושעה, אני שילמתי 12 שקלים לשעה בחניה. אז כלומר, זה טוב ללכת לשם אם אתה באמת הולך לעשות שופינג, יש לך פגישה, אבל אם אתה סתם רוצה לטעון, והיו שם כמה חבר'ה שאני פגשתי, אחד מהם מכיר אותי, כמה חבר'ה שאני פגשתי, כאלה שכבר, שטוענים, אז אתה צריך גם שלם חניה. זה לא, it's not great, אבל זה כמובן יותר טוב, יותר טוב מכלום. יש שם 8 עמדות טעינה, זה הסופרצ'ארג'ר לבל 3, המהיר ביותר, מגניב. הייתי גם בקריית שמונה שרק נפתח, תרתי משמע בשבוע שעבר, זה במתחם ביג, ממש אוף כביש 90, ממש דקה לפני הכניסה לתוך העיר ממש, אם אתה בא מכיוון דרום לצפון, אוף דה רוד, ממש על הדרך, במתחם בינג, יש שם גם צ'ארג'רים של אפקון, 2-3, מהיר ואחד שהוא רגיל, לבל 2, אז זה מצוין, יש חנויות, יש מה שאתה רוצה לעשות, גם 8 תחנות יוצא מן הכלל, והיינו גם באפולה, שם יש 6 תחנות הטענה, גם לבל 3, כולם, דרך אגב בארץ כל התחנות הם לבל 3, חוץ מהאחד במצפה רמון, שזה לבל 2, שזה 150 קילוואט. עכשיו זה טוב, זה טוב, זה טוב, זה קל, זה טוב. עכשיו אתם מזכירים רכב, אם אתם מזכירים טסלה לוויקנד והכל, וכמובן אתם לא, אין לכם הטענה ביתית, כי אין לכם, אם אין לכם טסלה, לכן אתם מזכירים, אז אני מאוד מציע, אני אמרתי את זה גם בסרטון אתמול, אני מאוד מציע להירשם לכל העמדות הנן-טסלה, זה מה שנקרא, מה הדנן-טסלה, אפקון וכל מיני אפליקציות, זה כל כך מעצבן, אני פשוט התייאשתי, התחלתי להירשם, פשוט התייאשתי, פעם הבא שאני אבוא, אני ארשם מראש. אחרי שאמרנו את זה, אני מציע לכם להירשם, כי אומנם יש הרבה תחנות סופרצ'ארג'רים, אבל זה בכלל לא מספיק. אז כדי שיש לכם חוויה, אני מאוד ממליץ לעשות זה. אני חייב לציין שאני גם ממליץ לאלדן, אלדן אם אתם שומעים אותי, אני ממליץ לאלדן לשים ברכב מטען ביתי. אתן לכם דוגמה, יש לי משפחה ענקית בארץ, ואחייניות שלי יש להם בית צמוד קרקע עם תקה תלת פאזי. אז עכשיו אני יודע שטסלה לא נותנת את המטען הביתי, וזה, הם נותנים את זה, אתה צריך לקנות את זה, אבל אני מאוד מציע שלחברת אלדן, לרכוש את אלה ולשים אותם ברכבים, כדי, בגלל שיש לאנשים אפשרות, לפעמים אתה מוצא בבית מלון, טקה ודברים כאלה, וזה מאוד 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 עוזר. עכשיו, הם נותנים לך את הכבל, את הכבל לבל 2, הזה שאתה יכול להתחבר לתחנות ציבוריות, שזה מצוין. זה מצוין, זה טוב, זה טוב, it's great. אבל מטען ביתי אני מאוד מאוד ממליץ. אז זהו, אז יש לכם 8 סופרצ'ארג'רים, הרבה הרבה עמדות ציבוריות שהם לא טסלה, להירשם לכולם, ולאלדן אני מציע לארגן גם מטען ביתי, לפעמים אנשים הולכים לאיזה צימר, בסוף השבוע, בצפון יש מלא צימרים,
תקע, חשמל יש בכל מקום. אבל היה כיף, זה מאתגר קצת, אני חייב להגיד, זה מאתגר, בעיקר אם אתה סוחר, כמו שאני שכחתי את הסטנדרד ריינג', אנחנו נדבר על זה בסרטון אחר. אם אתה סוחר את הסטנדרד ריינג', אז הטווח הוא מוגבל, ואני אסביר למה בסרטון הבא, אני חושב, על ההשוואה והחוויה של לסחור טסלה מודל 3 סטנדרד ריינג', אוקיי? נדבר על זה בקרוב. תודה שצפיתם, שאלות למטה, ניפגש מחר.